רבותיי, אדם צריך לדעת שבשנייה אחת הוא יכול למחוק את כל המעשים הרעים בתשובה אחת, הכל נמחק. שנייה. אי אפשר להיות שאננים, רבותיי, לנוכח הבעיות שאנחנו רואים, השכם והערב. צרות, בר מינן, מחלות, המחלה הנוראה הזאת, מכה, השם יצילנו, אי אפשר להבין מה נעשה. זה פחד אימים, איזה איסורים אנשים אומרים. אי אפשר לשבת בחיבוק ידיים ולהגיד, יאללה, מה זה, מה אתה יושן? חייבים, רבותיי, כל אחד, לב יודע מרת נפשו, כל אחד יודע במה הוא צריך לשנות את עצמו. במה אתה צריך לתקן? אתה לא יכול לשבת שענן ולהגיד לי, זה לא יקרה. אין דברים כאלה. כל אחד צריך לדעת, ביטחון ואמונה ודאי חייב להיות. לפחד מהגויים, אסור לפחד, כי כמו שהתורה כותבת, כי תצא למלחמה בבך, וראית סוס ורכב, עב רב ממך, לא תירא מהם, זה לאו מדאורייתא, אסור לפחד מהם. מה זה? תראה איזה טילים יש להם, תראה כמה הם. מי שעושה דבר כזה עובר עליו דאורייתא, אני לא מפחד מזה. ממה כן תפחד? ולא יראה בך ירוות דבר ושב מאחריך. תזכור. כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך, ולא יראה בך ירוות דבר ושב מאחריך. פה תפחד. מזה תפחד, כי אם חס ושלום השם הולך, אנחנו בבעיה. אם השם איתנו, חבר'ה יכולים לשבת, לחייך, לאכול, לשתות, ללמוד תורה, לשיר, והשם יטאטא אותם לגיהנום. לא יישאר מהם שריד ופליט אחד, לרפואה לא יישאר מהם. אבל אם אנחנו נשב חס ושלום ונחלום חלומות, ונגיד צהל ייתן להם בראש, וואלה, ראית איך הם נתנו להם מכה, הורידו להם 200 טילים. הלו, תיזהר מהטיפשות הזאת. רבותיי, בואו נזהר מהשטות הזאת. של האמונה חס ושלום בכוחי ועוצם ידי, זה הסכנה הכי גדולה. הלב הרכב והלב הסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. תזכור, רק דבר אחד. רק אז הם הקרעו ונפלו ואנחנו קמנו ולתודה. רבותיי, כשיהיה לנו יראת שמיים אמיתית ואנחנו נדע באמת ממה צריך לפחד,